צדיק, צדיק יסוד עולם, בנם של קדושים, רבי יושיעו פינטו בן זרי, שהשם יתברך יתמלא עליו ברחמים, וישלח לו רפואה שלמה ובריאות איתנה, וימשיך לזכות את הרבים מתוך בריות גופה, ונהורה מעליה, בעזרת השם יתברך עד דעת משיח צדקנו, אמן כן יהי רצון. כמו כן לרפואת הרב הצדיק רבי יוסף גבאי בן איזה, שהשם יתברך יחזקהו ואמצהו, וירפא לו את מחלתו, בעזרת השם ישוב לביתו מבית החולים בבריאות שלמה, אמן. ולרפואת כל חולי עמו ישראל, שבעזרת השם נשמע בשורות טובות וישועות גדולות, בעזרת השם, שהשם יתברך יתמלא עליהם ברחמים וייתן להם כל נחת וכל טוב, אמן כן יהי רצון. אנחנו נעמוד היום על הפסוק הנפלא שאומר משפטי אדוני אמת צדיקו יחדיו. יש כמה וכמה דברים נפלאים שיש ללמוד מהפסוק הזה. משפטי השם אמת צדיקו יחדיו. אנחנו לפי הזמן שבידינו נאמר כאן כמה ביאורים נפלאים מתוקים מדבש עם הרבה חיזוקים שנוכל לקבל על עצמנו. כדאי מאוד להיות קשובים לכל השיעור הזה, שיעור מיוחד במינו, עם הרבה הרבה תובנות, עם הרבה מאוד מוסר השכל. נתחיל עם הביאור הראשון. משפטי השם אמת צדקו יחדיו. מתי אנחנו נוכל לראות את האמיתות של משפטי השם? רק מתי שהם נמצאים יחדיו. צדקו יחדיו. כמו למשל, אם יש אדם, אומן, צייר, שבונה תמונה, בתחילה אתה רואה קשקושים, אתה לא מבין כלום. קשקוש כאן ועוד קשקוש כאן ועוד קשקוש שם. אתה רואה הרבה בלי של קשקושים. אבל בסוף אתה רואה תמונה שלמה. יופי של תמונה. בתחילה לא הבנת. בתחילה ראית קשקושים. אבל בסוף ראית תמונה. תמונה מושלמת. זה רק מתי שאתה מבין בסוף. אותו דבר גם פסיפס. פסיפס מרכיבים כל מיני אבנים וכל מיני צבעים. בתחילה, כאשר רואים את הפסיפס ומשבצים את האבנים בתמונה, אתה לא רואה כלום, לא מבין מה זה פה. מה יש כאן? כל מיני אבנים מונחים וכל מיני צורות. אבל ברגע שאתה רואה את שלמות התמונה, אז אתה רואה את התמונה לפניך. אותו דבר משפטי השם. הרבה פעמים אתה לא מבין למה נגזר כך. למה קורה לבן אדם מקרים כאלה בחייו, כאשר אתה מתבונן ואתה אומר, באמת צריך להבין מה הסיבה. הרבה פעמים ישנם שאלות. העובד השם האמיתי יודע, אני לא שואל שאלות. למה? כי אני לא מבין. הדעה שלי קטנה. האדם לפעמים חכמולוג יותר מדי. הוא חושב שהוא יכול להבין את הנהגת השם. כל מה שהשם עושה, הוא צריך להבין. ואם הוא לא מבין, יש לו הערות ויש לו השגות. הרי האדם, הדעה שלו קטנה מאוד. כמה שכלו של אדם יכול לקלוט? אדם יודע, אתם יודעים, היום יש רפואה כל כך התקדמה מאוד. סתם דוגמה, טיפת דם, טיפת דם שזורמת בגופנו. אפשר לייצר? אפשר להקים איזה מפעל כמו התפלה של מים, כך גם כן לייצר דם? שום דבר. מה שבורא עולם עשה, דבר קטן, אין. כל מה שעושים כל העולם, הם יודעים לייצר ממה שיש לבנות. ממה שבורא עולם יצר, הם בונים. רפואות וכולי, הכל ממה שהשם יצר. אבל לייצר יש מאין, אין דבר כזה. אז מה אני יכול להבין דעתו של השם? אני יודע איך השם מזורחת, אני יודע איך הירח מאיר, אני יודע איך כל היקום הזה קיים. אדם מבין נפלאות דרכי השם, איך העיניים שלנו רואות. כמה דברים מדהימים שאדם חי בתוכם, שמים זרע באדמה ונהיה עץ, זה מובן, אפשר להבין. לא מבינים. הרבה דברים לא מבינים. זה שלא מבינים, זה לא אומר שזה לא נכון, שזה לא אמת. אבל אתה רוצה גם להבין את האמת? תחכה בסבלנות. תראה בסוף את התמונה הכוללת. ואז אתה תראה שכל מה שהיה, בסופו של דבר אמת. משפטי השם אמת? מתי תדע שהם צדקו? רק מתי שתראה את זה יחדיו. פעמים אחרי שנים מספר.
פעמים לא בעולם הזה, רק בעולם הבא אתה יכול לראות כמה משפטי השם היו אמת. האדם צריך לדעת שכל הנהגת השם איתו זה אמת. מה הסיבה, למה ואיך, לא תמיד אני יודע באותו זמן שבא לאדם הנהגה מסוימת של השם יתברך. אם זה חסד, אם זה דין. אבל יגיע הזמן שאדם יוכל לראות כמה צדקו משפטי השם, כמה אמת משפטי השם. מתי? כשהתמונה תהיה שלמה, יחדיו. פעמים בעולם הזה, פעמים בעולם האמת. שם הוא יבין כל מה שנעשה, שהכל נעשה בדקדוק רב. ולכן אנחנו עכשיו נוכל להבין הרבה דברים שראינו בהיסטוריה של עם ישראל. אנחנו נביא דוגמאות מתוך המקורות. כמה דוגמאות, כי יש לנו הרבה מה לדבר היום, אז אני אביא כמה דוגמאות בודדות. אני אביא דוגמה מפורסמת. אברהם אבינו. אברהם אבינו לחם כל חייו למען לפרסם שמו של השם יתברך בעולם. והייתה אשל בבאר שבע. מה זה האשל? אכילה שתייה לינה. אברהם אבינו בדורו רצה לזכות את הרבים. הוא ידע שאי אפשר לזכות את הרבים, לפתוח להם כולל, לפתוח להם בית מדרש. מי יבוא? מי יבוא לבית כנסת לבוא להתפלל? אין. ידע שהדבר היחידי שיכול לגרום לאנשים להתקרב ולדבר איתם, זה אוכל. לכן אכילה, שתייה לינה, פתח בפונדק, שלט כתב בחוץ, ברוכים הבאים בחינם, כל מי שרוצה יכול לבוא לאכול ולישון ולשתות. כל העולם הגיע. כולם הגיעו, כולם התאספו, כולם באו, כמובן אם זה בחינם למה לא. וכשבאו כולם ורצו להודות לאברהם, בעל החסד, אמר להם אני לא בעל הבית, בעל הבית זה בורא עולם. מי זה בורא עולם? ככה התחיל לעשות להם סמינר, והתחיל לקרב אותם, להכניס אותם תחת כנפי השכינה. זאת אומרת שאברהם אבינו כל מטרתו הייתה לקרב יהודים. לכן מידתו הייתה חסד, כי רק על ידי חסד יכל לקרב את היהודים, את בני האדם, לקרב אותם לאמונה בהשם יתברך. וממלא, אברהם אבינו אחד הדברים שהוא לחם, זה נגד הקרבת בני אדם. היו מקריבים את ילדיהם למולך, זה היה עבודה זרה גמורה. ואברהם אבינו נלחם בעבודה זרה ובזריו. כל מה שקשור לעבודה זרה, אברהם אבינו היה לוחם. הוא היה לוחם, היה מוכן למסור את נפשו בכבשן האש שנמרוד. העיקר לא לעבוד עבודה זרה, ולא לעשות כמעשה עובדי עבודה זרה. מעשה היו מקריבים את בניהם לעבודה זרה, זה היה חלק מעבודתם. והנה, השם אומר לו, לאברהם אבינו, קח נא את בנך את יחידך אשר אהבת את יצחק, ומה תעשה איתו? ועלהו לי לעולה, תקריב אותו קורבן. לכאורה, אברהם אבינו מבין עכשיו שזה ציווי של השם, הוא לא יודע שזה ניסיון. אם הוא יודע שהשם מנסה אותו, אז בוודאי שלא היה לו שום בעיה, זה לא ניסיון בכלל. אם הוא יודע שרק זה רק ניסיון, רק כאילו, הוא הבין בבירור אברהם אבינו, שהשם מצווה אותו לקריב אותו קורבן. ולכאורה, יש כאן שאלה קשה מאוד לאברהם אבינו. הייתכן? הרי חינכתי 100 שנים, חינכתי דור שלם להיות נגד עבודה זרה. הקרבת הילדים לעבודה זרה. והנה כאן הוא מצווה לקחת את הבן שלו ולהקריב אותו עולה. מה יאמר לעולם? הרי זו סתירה מוחלטת לכל מה שעשה. בוודאי שפה יש לו שאלה גדולה לפני השם יתברך. ריבונו של עולם, איך זה מסתדר? אברהם אבינו לא שואל שאלות. יתרה מזו, השם אמר לו, כי ביצחק יקרא לך זרה. יצחק עדיין לא נשוי. יצחק עדיין רווק, אין לו ילדים. ועכשיו הוא מצווה להקריב אותו קורבן. איך זה מסתדר עם הציווי האלוקי, כי ביצחק יקרא לך זרה? שאלות. אבל אברהם אבינו שתק. משפטי השם אמת. מתי ראינו שצדקו יחדיו? בשעה שבא אברהם אבינו להקריב את יצחק קורבן. ואז המלאך נגלה אל אברהם ואמר לו, אל תשלח יד אל הנער ואל תעש לו מאומה. ואז כל מה שנעשה זה רק ניסיון. ועד רבה באותו מעמד של עקדת יצחק נעשה מזבח לשם. נעשה יום זכות. יום זכות לבני ישראל, לדורי דורות, תזכור לנו עקדתו של יצחק. למעשה עקדת יצחק זה היה על מנת ליצור לנו זכות לדורי דורות, לבטל מעלינו מידת הדין ולמתק עלינו אותה על ידי כך שאנחנו מעוררים את הזכות של העקדה, של עוקד והנעקד והמזבח. כל יום ראש השנה אנחנו תוקעים בשופר להזכיר את הזכות של אברהם אבינו ויצחק. אנחנו אומרים, שערי רצון להיפתח, עוקד והנעקד והמזבח.
אנחנו מזכירים את העוקד והנעקד והמזבח, בשעה שאת שערי רצון נפתחים, לעורר את הזכות של האבות, של אברהם ויצחק. אז אם כן יוצא, שעקדת יצחק הייתה למטרה, לתועלת, הניסיון של אברהם זה היה בשביל ליצור מצב, שהיום הזה יהיה יום זכות לבני ישראל. אז אם כן יוצא, שבסוף ראית כמה צדקו, אבל זה רק מתי שרואים את הכל יחדיו. אבל בזמן שנצטווה אברהם אבינו לעקוד את בנו, והוא לוקח את הבן שלו לעקוד אותו ולקריב אותו קורבן, בוודאי כולם היו שואלים שאלות. בוודאי שגם אברהם אבינו היה נורמלי צריך לשאול שאלות. אבל זה השלמות של אברהם אבינו, שלא אפילו במחשבה לא עלתה לו שאלה. לא עלתה לו שאלה במחשבה. שלט במחשבותיו, לא עלתה לו אפילו שאלה לשאול מדוע. אלא כלום, אפס, בורא עולם ציווה זה רצונו המושלם, ואני עושה את רצונו המושלם כאשר ציווה השם, ללא שום פיקפוק, ללא שום צל, לא רק שלא דיבר, אלא גם לא עלה במחשבה, ניסיון אדיר. הרבה פעמים אנשים עושים דברים כי השם ציווה, אבל יש להם שאלות, למה ואיך, אבל בסדר, השם ציווה, אני עושה, אבל שאלות יש. אצל אברהם אבינו גם שאלה לא הייתה. המוח שלו היה נקי, אפילו לא נקודה קטנה של צל צל של מחשבה. למה השם אמר, הייתכן כדבר, זה סותר את מה שהשם אמר. נקיות מוחלטת, אברהם אבינו. אברהם אוהבי, לא סתם נאמר עליו אברהם אוהבי. זאת אומרת, אתה רואה שאף על פי שבאותו הרי אברהם אבינו ידע שמשפטי אמת, השם אמת. לא היה צריך לחכות להזמן של יחדיו. מרגע הראשון שנצטווה, אף על פי שעדיין התמונה לא הייתה מושלמת, היה ברור לו, זה רצון השם, ככה אני עושה. אבל בשביל כל העולם שידעו כמה משפטי השם אמת וצדקו יחדיו, כשאתה רואה את כל התמונה כולה בשלמות. לכן אף פעם שהאדם לא יבוא בתלונות למה ככה ולמה ככה, סבלנו, תחכה, יגיע הזמן, ואתה תראה את כל התמונה הזאת איך שהיא שלמה. פעמים גם בעולם הזה, בורא עולם מראה לך שההנהגה שהייתה איתך לפני 10 שנים ולפני 20 שנה, פתאום עכשיו אתה מבין, עכשיו אני מבין למה זה קרה, והכל נעשה לטובתי. ברגע שהתמונה נהיית מושלמת, השלמות של התמונה יכולה לקחת שנים, ויכולה לקחת גם לא רק בעולם הזה, אלא בעולם האמת, שם תוכל לראות את השלמות של התמונה, ואת הסיבה של כל דבר ודבר שנעשה עם האדם. אני אביא עוד דוגמה נוספת, יוסף הצדיק. יוסף הצדיק נמכר לעבד במצרים. אתם יודעים כמה שאלות היו לו? הרי הוא נמכר לעבד. סך הכל, כל מה שהוא בא ואמר וסיפר לאבא שלו, לאחים שלו, הוא סיפר בשביל לתקן אותם. הוא חשב באמת שהם עושים דברים לא בסדר, ולכן הביא דיבת אמרה אל אביו. סיפר לו. אבל זה לבוא ולגרום לכך שירצו להרוג אותו, ולהשליך אותו לבור מלא נחשים ועקרבים, ולא רק זה, אלא למכור אותו לעבד למצרים. איפה? מה, הם לא חשבו על התורה שלו ועל אבא שלו? אתם יודעים איזה צער עמוק היה לי יוסף? לכאורה יכל לשאול ריבונו של עולם מה קורה, למה זה נגזר עליי ככה? יתרה מזו, כשהגיע לביתו של פוטיפר, ואשת פוטיפר מנסה להחטיאו, והוא עומד בשלו, עד כדי כך שהיא תפסה אותו בבגדו, השאיר את בגדו, וינוס ויצא החוצה. לכאורה, היה צריך לקבל עכשיו איזה צלש מן השמיים, איזה שווח, איזה מעלה. לא רק זה שהוא לא קיבל צלש, לא רק זה שהוא לא קיבל שכר על זה באותו הרגע, אלא השליחו אותו, לאן? לבית הבור. באותו הרגע השליחו אותו לבית הבור. תתארו לעצמכם, יוסף יושב בבית הבור, על מה ולמה? על זה שהוא עמד בניסיון? עמדתי בניסיון, ואני הייתי מוכן להשאיר את הבגד שלי אצל אשת פוטיפר, וינוס ויצא החוצה, ועם כל זה אני יושב בבית הבור. וכמה שנים יושב בבית הבור? 12 שנה יושב בבית הבור, 12 שנה בכלא. יוסף הצדיק, בין הזקונים של יעקב אבינו, יושב בכלא 12 שנה, ולא עולה לו במחשבה, רגע, למה? מדוע? הוא יודע, משפטי השם אמת. מתי ראינו צדקו יחדיו? כשמשה יוסף התמנה שליט בארץ מצרים, ואז עם ישראל צריכים לרדת למצרים, כך הייתה גזירת ברית בין הבתרים. רק במקום שיעקב אבינו ירד עם השבטים בשלשלאות של ברזל, גלגל בורא עולם שיעקב אבינו והשבטים ירדו למצרים כבני מלכים, יוסף הוא השליט, והם יורדים למצרים בכבוד, ויעקב אבינו והשבטים כולם ירדו למצרים וישבו בארץ גושן, ופרעה נתן להם את כל הכבוד, רק הגזירה חלה למעשה בפועל אחרי שמתו כל השבטים. אז יוצא אם כן, כשאתה רואה את היחדיו, אתה מבין כמה צדקו. אבל למה עבר יוסף את כל התיקונים האלה, שמחרו אותו, ושהוא היה עבד, ומשם לבית הסוהר, למה עבר? זה הכנה למלכות. כל זה היה סוג של קור, כבשן אש, שמשליחים שם את הזהב, שיצא ממנו תכשיט. יוסף ידע,
עכשיו, למפרע, כל מה שעברתי זה סוג של הכנה. האם אני ראוי להיות מלך? האם אני ראוי להיות מנהיג? האם אני אעמוד בניסיונות בכדי שאני אקבל את השכר? כשאתה רואה למפרע את כל הניסיונות שעברת ולאן שהגעת, אז אתה מקבל תמונה שלמה. משפטי השם אמת צדקו. הצדק ניכר מתי שזה נמצא יחדיו. כשהתמונה שלמה. כשאתה רואה את יוסף שליט בכל ארץ מצרים, והוא, איך אומרים, הטבעת של המלך פרעה נמצאת בידו, אז אתה תוכל להבין למפרע כל מה שעבר עליו. הכל נעשה בדקדוק רב, והכל משפטי השם אמת. עוד דוגמה אחרונה אני אביא בקטע הזה, מה שמובא בספרי מוסר. ספרי מוסר מביאים מעשה. מעשה שהיה בסוחר אחד, שהיה לו שותפות עם סוחר אחר, וסיכמו ביניהם לנסוע למדינת הים, להפליג למדינת הים. ולהביא משם סחורה מאוד מאוד מיוחדת, ושיכולים להרוויח בה הון רב. והיה יום, הכינו את כל המסע שלהם, והם כבר לקחו, ארגנו את כל מה שצריך, והאונייה מחכה להם בנמל, בכדי להפליג, ולהגיע למדינה שבה משם יקנו את הסחורה ויביאו אותה לארצם. לילה לפני ההפלגה, חוזר הבן אדם הזה הביתה, היהודי הזה הביתה, ובדרך לביתו, כן, נכנס לו מסמר בעקבו. מסמר. אבל נכנס לו מסמר גדול, ככה בעקב שלו. מיד לקחו אותו לרופא, והרופא בדק, והוציא לו את המסמר מהרגל, ואמר לו שאסור לו לזוז. הוא חייב להישאר לפחות חודש ימים, אם לא יותר, עם רגל פשוטה, ישרה, ללא התאמצות, בכדי שהמקום יחלים. כל הלילה, אותו יהודי, איי, בכה והתלונן, למה נגזר עליו? הרי הוא מתפלל 3 תפילות, הוא מניח תפילין, הוא נותן צדקה, הוא מפריש מעשרות, למה נגזר עליו? הנה עכשיו הוא ביטא את השותפות שלו עם החבר שלו, החבר שלו עכשיו נוסע לבד עם מדינת הים, הוא יביא את הסחורה לבדו, הוא יעשה את הרווח לבדו, והוא נשאר בבית, הפסיד רווח גדול שיכל היה לעשות עם השותף שלו, וככה כל הזמן מתלונן ובוכה ובוכה על רוע מזלו. כמה שאשתו ניסתה להרגיע אותו, הכל מן השמיים, אמר לה, מה, תראי, על מה עשיתי ולמה נגזר עליי, ולמה ההפסד הגדול הזה. אבל, מה לעשות? השותף נסע, והוא עם הטרוניות שלו נשאר, אבל תוך שבוע וחצי התפרסם בעיתון הקהילתי, שכותרת, אותה אונייה שהפליגה ביום זה וזה, בשעה זו וזו, נקלעה לסערה נוראית בים, וטבעה עם כל אשר בא ולא נודע עקבותיהם של כל הנושאים שם. הוא שומע את זה, הוא רואה זו אותה ספינה של השותף שלו שנסע, שנקלעה לסערה גדולה בים. תפס את הראש שלו, אמר ריבונו של עולם, כמה מגיע לי להודות לך על המסמר שנכנס לי ברגל, כי בזה הצלת אותי. הייתי אמור להיות יחד איתו, תובע במצולות היום ולהיעלם מן העולם. בורא עולם, סידרתי לי את המסמר שיכנס לי ברגל, בכדי שלא אוכל לנסוע. עכשיו הוא נזכר כמה התלונן, כמה בא בטענות, כמה התריס כלפי מעלה, למה נגרם לו, אבל השם עזר לך, הציל אותך, הציל לך את החיים שלך. הרבה פעמים אנחנו לא מבינים דברים. זה לא אומר שזה לא לטובתנו. גם אם הדבר נראה לכאורה רע, תמתין רגע, תמתין ותחכה עד הסוף. משפטי השם אמת צדקו יחדיו. רק מתי שתראה את כל התמונה כולה, אתה תראה כמה משפטי השם הם אמת, וכמה הם צדקו, כמה הם כל כך צודקים, וכמה כל כך מושלמים. זה פירוש אחד. פירוש שני, אומר הגאון רבי ישראל סלנטר, משפטי השם אמת צדקו יחדיו. אני קצת ארחיב את הדבריו, של דבריו של רבי ישראל סלנטר בעניין הזה. האמת שגם יש משייכים את הרעיון הזה גם לבעל שם טוב הקדוש, גם בשמו וגם בשמו של רבי ישראל סלנטר. אני אפשט את זה קצת, ארחיב את זה קצת יותר. כתוב, צדקה תציל ממוות. ונשאלת שאלה, מדוע צדקה תציל ממוות? מה מיוחד בצדקה? למה לא נגיד תפילין מצילים מן המוות? שבת מציל מן המוות? יום הכיפורים, חסר מצוות שאדם עושה, לולב, סוכה, שזה יציל אותו מן המוות. הפרשת חלה, הסגולה לנצל מן המיטה. למה דווקא על צדקה? נאמר, צדקה תציל ממוות.
באמת, גם דורשי רשומות אמרו דבר נפלא, מחצית השקל, זו הייתה תרומה שנתנו, הצדקה שנתנו במדבר. איך כותבים מחצית? כותבים ממחת צדיק יוט תף, נכון? ממחת מימין, יוט תף בסוף, באמצע צדיק. האות האמצעית של מחצית היא האות צדיק. אז האמצע של מחצית, המחצה של מחצית, זה צדיק, צדקה. האות שלפניה, איזה אות היא? חטא. האות שאחריה, זה האות יוד, חי. צדקה מקרבת את חי אליה, את החיים. מצד שני, האות הראשונה של מחצית, מה היא? מם. האות האחרונה של מחצית היא תף, מת. את המוות היא מרחיקה לקצוות, ואת החיים היא שמה במרכז. צדקה, חי לידה, מוות מרוחק. מה המיוחד אם כן בצדקה? למה צדקה מצילה מן המוות? זו שאלה גדולה. דבר שני, כתוב, הקדוש ברוך הוא לא מואס בתפילת רבים. כאשר יש אדם שנמצא בסכנה, והרבים מתפללים עליו, זה יכול לבטל ממנו את הגזרה. מה הסוד של רבים מתפללים עליו? כוח התפילה של הרבים שמבטל גזרה מעל אותו אדם שנידון באיזה גזרה שהיא. מה המיוחד בתפילת הרבים? דבר נוסף שצריך להבין. ידוע שאם אדם יש לו חולה בביתו, ניגש לרב, לבקש ממנו ברכה על מנת שיתפלל על אותו אדם שהוא חולה. לכאורה, מה ההסבר בכך? שאדם שיש לו חולה בתוך ביתו ייגש לרב, לבקש ברכה לרפואתו. התשובה היא, בגלל פשטות כוח התורה. צדיק גוזר והקדוש ברוך הוא מקיים. כוח התורה זה עוזר. האמת היא שזה נימוקי יוסף במסכת הבבא בתרא שאומר שמי שיש לו חולה בתוך ביתו ילך למי שתופס ישיבה. לא מודגש שם דווקא שהוא אדם ענק, גדול בתורה, אבל יש לו זכות שהוא תופס ישיבה. כלומר, אדם שהוא תופס ישיבה, אדם שהוא מחזיק תורה, יש לו גם כן זכות גדולה. כך משמע לכאורה תופס ישיבה. יכול להיות שהכוונה שלו תופס ישיבה, לשם ראש הישיבה, שהוא מלמד תורה ומחזיק את הישיבה, אבל רמוז פה גם זכות החזקת התורה. אדם שמחזיק תורה, אדם שמקיים תורה, יש לו זכות הרבים לבקש ממנו ברכה. אז איך שלא יהיה, ברור שאדם שניגש לבקש ברכה, הברכה יכולה להשפיע. מה הכוח של ברכת צדיק? אמרתי, פשטות, כוח התורה. זכות התורה, צדיק גוזר, והקדוש ברוך הוא מקיים. אבל אולי בעקבות הרעיון שאנחנו נאמר עכשיו, נבין שיש גם משמעות לברכת צדיק. גם זה רמוז בצדיק, במחצית. האות האמצעית, לא רק צדקה, אלא גם צדיק. צדיק מקרב את החיים. חטא לפניו, יהוד אחריו, חי. ומרחיק את המוות, צדיק. אז כן, מה מיוחד בצדיק שתפילתו עושה משמעות? יכולה לרפות בן אדם, אם אדם חולה, צדיק מתפלל עליו, התפילה מועילה. מה מיוחד בזה? בשביל להבין את כל זה, נשתמש ביסוד שאומר רבי ישראל סלנטר, וכפי שאמרתי גם הבעל שם טוב הקדוש. משפטי השם אמת צדקו יחדיו. שונים משפטי השם ממשפטי בשר ודם. משפטי בשר ודם, כשאדם עבר על איזה עבירה, ודנים אותו בבית הדין, דנים לגופו של עניין, על עצם העבירה שהוא עבר. מי שעבר עבירה כזאת, מה החוק אומר? אז יש סעיף בחוק שאומר שמי שעבר עבירה כזו, מגיע לו ענישה כך. למשל, מי שעבר עבירה פלונית, מגיע לו בבית הסוהר חמש שנים בבית הסורים. חמש שנים בבית כלא. מה לעשות? זה החוק, שמי שעבר עבירה כזאת, צריך להיות בבית הסוהר חמש שנים. אם יבוא הסנגור ויאמר, נכון, מגיע לו חמש שנים בבית הסוהר, נכון שהוא עבר עבירה, אבל מה לעשות? יש לו ילדים קטנים בבית, יש לו אישה בבית, אם הוא ייכנס לבית סוהר, מי יפרנס אותם? מה זה מעניין את השופט? וכי את השופט זה מעניין את עכשיו מי יפרנס את הילדים שלו, את אשתו, או מי יצטער כתוצאה מכך שיהיה בבית הסורים? לא מעניין אותו. השופט דן לגופו של עניין. לא מעניין אותו הסבל של הסובבים של אותו אדם שיסבלו כתוצאה מכך שהוא יהיה בבית הסורים. משפטי השם לא כך. הקדוש ברוך הוא כשאדם חוטא והוא דן אותו, הוא לוקח בשיקול של האנישה שלו את כל אלה שסובבים אותו. אם נגיד אותו אדם יגזרו עליו מן השמיים שהוא ייכנס לכלא חמש שנים, בשמיים לפני שגוזרים את הגזר דין הזה, אומרים רק שנייה אחת. אם הוא ייכנס לכלא חמש שנים, מי יסבול מזה? אומרים, תסבול מזה אשתו והילדים שלו. אומרים בשמיים, רגע, מגיע לאשתו ולילדיו לסבול? פעמים אומרים שכן, מגיע להם, בסדר. אבל
שואלים, חוץ מאשתו וילדיו, יש עוד אנשים שתלויים בו? יש עוד אנשים שזקוקים לו? ואם הוא לא יוכל לעבוד ולתת להם, אז אם כולם יצטערו? כן, הבן אדם הזה, הוא מחזיק תורה, מחזיק בכוללים, מחזיק בישיבות, מחזיק בנזקקים, הוא תומך בהרבה אנשים. ואם הוא ייכנס לכלא בחמש שנים האלה, כן, או חס ושלום, ייגזר עליו גזר דין של מוות, כל כך הרבה הצטערו. שואלים בשמיים, האם מגיע לכל אלה שהצטערו? אומרים לו, לא מגיע להם. לא מגיע להם? תבטלו מעליו את הגזרה. משפטי השם אמת צדקו יחדיו, כאשר כל השיקולים נלקחים בחשבון, ובודקים ומבררים מה הדין, האם גם זה כל אלה שקשורים בו, כל אלה שהוא תומך בהם, אם הוא ימות, אם הוא ייפטר מן העולם, כמה יצטערו? אשתו, ילדיו, הנזקקים, הנצרכים, הכוללים, הישיבות, הבתי כנסת שהוא תומך בהם, כל אלה אמורים להצטער, בשם אומרים, לא, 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 לא מגיע להם, לא מגיע להם. אז... אבל פעמים שכן, מגיע לו ומגיע להם ומגיע להם, אז מידת הדין פוגעת. ככל שהאדם ירחיב את המעגל סביבו, שתלויים בו, שהוא תומך בהם, כך גדולה זכותו לנצל ממוות. לכן צדקה תציל ממוות. ככל שאדם מרבה בצדקה, ככל שאנשים תלויים בצדקה שלו, בתי כנסיות, בתי מדרשות, ישיבות, הוא מרבה צדקה, מרבה להיטיב, אז כשיש עליו מידת הדין, שואלים בשמיים, רגע, האדם הזה הוא לא בודד, הוא לא יחידי, תראה כמה תלויים בו, לכל אלה לא מגיע ענישה כזו. מבטלים ממנו את מידת הדין, צדקה תציל ממוות. זה ההסבר גם כן למה צדיק, ברכת צדיק למה מועילה. כשבאים לצדיק והצדיק מתפלל, והצדיק כאוב ומצטער בצערו, זה נקרא ברכה אמיתית. לא סתם איזה מי שברך שנאמר כל אחר יד, אלא מי שברך אמיתי שהצדיק מצטער בצערו של החולה, היו הרבה אדמו"רים שהיו מקבלים קהל, והיו מברכים את האנשים החולים שבאים אליהם עם צרותיהם. היו אדמו"רים כאלה שלאחר קבלת קהל, כל החליפה שלהם, כל הבגד שלהם היה כולו, הכל היה רטוב מרוב זיעה ומרוב לחץ נפשי שהיו מקבלים אחד לאחד, היו לוקחים את זה ללב, היו מצטערים בצערו של כל יהודי ויהודי. בשמיים אומרים רק שנייה, לא נגזר על הצדיק הזה להצטער בצערו של זה, ותראו כמה הוא בוכה כשהוא מברך אותו. האם מגיע לו הצדיק להצטער? לא, לא מגיע, לא מגיע, תבטל עליו את מידת הדין, תבטל עליו את הגזרה. זאת אומרת, ברכת צדיק יכולה לבטל גזרות, כי על הצדיק לא נגזר. תפילת רבים, ככל שרבים מתפללים, אז זה בוודאי שיכול לבטל גזרה, כי אם יש הרבה שמצטערים בצער של אותו אדם, אומרים בשמיים, לא נגזר על כל כך הרבה אנשים שמתפללים, שכולם מצטערו. לכן מאוד מאוד חשוב, כאשר בן אדם נמצא במידת הדין עליו, חולה וכדומה, ככל שמרבים, הרבה אנשים להתפלל עליו, מרבים, אז הקדוש ברוך הוא לא מועס תפילת רבים. ככל שיש הרבה שמצטערים בצערו של אותו אדם, אומרים בשמיים, לא נגזר על כל כך הרבה אנשים להצטער בגללו, מבטלים ממנו מידת הדין. זה ההסבר, כן, למה כתוב חבורה, שמת אחד מהם, תצטער כל החבורה, תדאג כל החבורה. אם יש קבוצה של חברים שנפטר אחד מהם, אז באותה שנה כל החבורה הזאת אמורה לדאוג, לפחד ולעשות זכויות בכדי שלא תפגע בהם מידת הדין. לכאורה, מה הקשר? חבר שלהם נפטר, היה לו מידת הדין. מה זה קשור לכל החבורה שהיא צריכה לדאוג? הם לא חייבים דווקא להיות משפחה. גם לא משפחה, אלא כל החבורה, כל החבריו, כל ידידיו, כמובן שמשפחה זה הכי קרובים אליו, אבל גם המעגל הסובב אותו, הם צריכים לדאוג. תשובה היא פשוטה. כי אם הוא אחד מן החבורה, והוא היה חשוב בחבורה, וכל החבורה הזאת היו כנראה זקוקים לו וצריכים לו, ואם כל זה נגזר עליו שהוא ימות, כלומר שלא עמדה הזכות שלהם לבטל ממנו מידת הדין. אם לא עמדה הזכות שלהם לבטל ממנו מידת הדין, תדאג כל החבורה. למה הזכות שלהם לא עמדה לו? למה הזכות שהוא קשור עליהם והוא תומך בהם והוא עוזר להם, אם כל זה אמרו בשמיים, מגיע לו למות. זאת אומרת שהזכות שלהם לא עמדה לו לאותו אדם. אז לכן, תדאג כל החבורה. תחל לפחד. צריכים לחשוש. כי הזכות שלי לא עמדה, זכות של החבורה לא עמדה להגן עליו. אם כן, זו התשובה הנפלאה, לפי מה שאמר הגאון רבי ישראל סלנטר, והבעל השם טוב הקדוש, כן, שמשפטי השם אמת צדקו יחדיו. מתי משפטי השם הם אמת? כן, רק מתי שבורא עולם רואה שכל הסובבים, כל הסובבים של אותו אדם, כל אלה שמקיפים אותו, כולם מגיע להם שמידת הדין הזאת תפגע בו, והזכות שלהם לא עמדה, אז מידת הדין תפגע.
כן, פוגעת. אבל כל זמן שהזכויות של הכלל, שהם נתמכים ממנו, שהם נעזרים על ידו, משפחתו וידידה וקרוביו, שאם חז ושלום יקרה לו גזירה כזאת, הם יסבלו ולא מגיע להם, בורא עולם מבטל ממנו את מידת הדין. זאת אומרת, אתה רואה כמה הבדל בין משפטי השם לבין משפט בשר ודם. שהקדוש ברוך הוא לוקח בחשבון את כל דבר ודבר שבא על האדם, כן? כל דבר ודבר שבא לאדם, הכל בא בדקדוק רב, מתוך מחשבה, מתוך התבוננות, לראות את כל ההיקף שלו, את כל המסביב שלו. הביאור השלישי. הביאור השלישי אומר אותו המהר"ל בתפארת ישראל. יש הבדל בין משפטי הגויים לבין משפט של ישראל. משפטי הגויים, הרבה פעמים החוקים שמחוקקים משתנים. בשנה הזו חקקו פעם חוק כזה, בשנה שנייה אחר כך חוק אחר, אחר כך ביטלו את החוק הזה והחליפו אותו לחוק אחר. המשפט של הגויים הוא לא תמיד קבוע במסמרות. פעמים החוק אומר כך, פעם החוק הזה, לפי המלך הזה הוא חושב אחרת, בא ועדת חוקה ומשנה את החוק וכותב את חוק אחר. כל פעם אומרים לו, החוק הזה הישן, היה חוק לא טוב, עכשיו עושים חוק חדש. החוקים משתנים. החוקים משתנים, והרבה פעמים מוצאים סתירה בין חוק לחוק, שהמחוקק שחוקק את החוק הזה סתר את עצמו מחוק אחר. הרבה בעיות יש בחוקים, ולכן הרבה פעמים יש ועדה לחוקה שתמיד מתקנים, יש תיקוני חוקים, נכון? אתם רואים הרבה פעמים בכנסת שיש ועדות שעושים תיקונים לחוק, תיקון לחוק, חוק ותיקון, חוק ותיקון ותיקון ותיקון, אגבי תיקונים. זאת אומרת שעד לפני התיקון נעשה חוק עוול, לפני שתיקנו את החוק היה עוולות בחוקים שהיו לפני כן. הרבה פעמים חוקים יש בהם עוולות, ולכן צריך לתקן אותם ולתקן אותם ולשפר אותם או לבטל אותם, כי החוק היה חוק לא בסדר, חוק שעושה עוול. זה לגבי חוקים של הגויים. אבל משפטי השם אמת. אמת וצדקו יחדיו. צדקו יחדיו. משפטי השם הם צודקים יחדיו. מה פירוש יחדיו? כל החוקים. אין סתירה בין חוק אחד למשנהו. אין. גם אם אתה רואה את כל החוקים, את כל המצוות של התורה, אין חוק אחד סותר את החוק השני. לא תמצא סתירה מעולם בין זה לבין זה. תמיד צריך לדעת שהחוקים משתלבים אחד בתוך שני. זה רק בחוקי האלוקים. צדקו יחדיו, לא משתנים החוקים, אין תיקוני חוקים, אפילו פי שעברו 3,300 שנה מאז שניתנה תורה לישראל, מעולם לא היה זקוקים להקים ועדה לתיקון חוקה. מעולם. לא היה צריך ועדה לתיקון חוקה, לא היה צריך לתקן שום חוק, ומעולם לא מצאו סתירה בין חוק לחוק. ואז מה עושים? החוק הזה צודק או החוק הזה צודק? יש לנו תרי"ג מצוות, תרי"ג מצוות, כן? 613 מצוות. מעולם לא מצאו סתירה בין מצווה למצווה, בין חוק לחוק, חושב משפט שלם שפוסקים דינים בדיני ממונות. אבן העזר, כן? שפוסקים דינים בהלכות אישות. כן? וכמובן בישות, קידושין וגירושין. יש יורה דעה, מה מותר לאכול, מה אסור לאכול. חוקים על גבי חוקים, סימנים על גבי סימנים, סעיפים על גבי סעיפים. והכל מתוך תורתנו הקדושה. אין סתירה בין סעיף לסעיף. אין סתירה בין חוק לחוק. הכל ברור. אורח חיים, הלכות שבת, הלכות מועדים. החוקים ברורים, הכללים ברורים. אין אלפי שנים אותם חוקים קיימים. ואפילו פי שהדור כל כך התקדם, והעולם כל כך התקדם, מי חלם לפני 100 שנה או לפני 200 שנה, שיגיעו לירח ושיהיה חלליות, ושיהיה מטוסים, מי חלם? לפני 100 שנה בקושי ידעו שיש גלגל בעולם. אז מה, הרי כל החוכמה הגדולה שהתפתחה רק במאה השנה האחרונות, יש זוהר גדול, זוהר נפלא על זה, שאומר שתתרבה החוכמה, בתקופה הזאת שלנו, תתרבה החוכמה בעולם, ואכן, במאה השנה האחרונות, התרבתה החוכמה בעולם, כן, בצורה מעל ארץ, דעה, כמובן דעה בתורה הקדושה, אבל לא רק דעה בתורה הקדושה, מעל ארץ, דעה בכלל יהיה שכל והבנה ורפואה וחשמל ותנועה ומכוניות, כל מה שאתם רואים בעולם, זה הכל התקדמות. הרפואה של היום היא כל כך התקדמה בצעדי ענק. אתם יודעים, אלה שטוענים שהעולם קיים כל כך הרבה שנים, כל כך הרבה שנים, אז איפה הרפואה הייתה עד עכשיו? איפה היה האדם שהתקדם כל כך הרבה? נעצר, מיליוני שנים תקוע.
רק עכשיו הוא התקדם, במאה השנה האחרונות המציאו את המכוניות, והמציאו את הרפואה, והמציאו חיסונים, והמציאו... מה קרה? התש"פ שנים עומד העולם. והזוהר כותב שרק בדור האחרון התגלה מלא ארץ דעה, תהיה דעה בעולם, האמת ויציב. ולכן עכשיו בתקופה הזו, בתקופה האחרונה, מתרבה חוכמה בעולם. וגם עולם התורה גדל ופורח ומסגשג בלי עין הרע. לא יאומן כי סופר. אם זה התלמודי תורה, אם זה עולם הישיבות הספרדי והאשכנזי, זה, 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 זה לא יאומן. איזה פריחה של תורה, ברוך השם, בארץ הקודש ובחוץ לארץ. עולם התשובה, כמה גדל בן פורת יוסף. כמה אנשים מתקרבים לתורה וליהדות, ומלאה הארץ דעה את השם. זה הכנה לפני ביאת המשיח. זאת הכנה, אין ספק. והנה, כל מצוות התורה, אמת. משפטי השם אמת, צדקו יחדיו. אין סתירה, הכל צודק. יחדיו צודקים. אין סתירה בין חוק לחוק. אין תיקון לחוק. הגם שהחוקים שלנו מלפני 3,300 שנה. אבל פי שהעולם מתקדם כל כך, עם כל זה, הכל אמת ויציב. אין חוק אחד שהוא לא רלוונטי. אין חוק אחד שתגיד, הוא לא רלוונטי לדורנו, הוא לא מתאים. העולם מתקדם, החוק לא מתאים לדור שלנו. אין דבר כזה. כל התרי"ג מצוות, כולנו חיים בו, כאן בעידן הכי מודרני שיש, במקום הכי מתקדם שיש, והכל אנחנו מקבלים תשובה מתוך תורתנו, שהיא תורת חיים. היא תורה שמשתלבת עם החיים שלנו לאורך זמן ולאורך תקופה ולא משתנה. ושום חוק הוא לא נהיה חוק לא רלוונטי. כל החוקים תואמים ומתאימים. מאידך גיסא, חוקי הגויים, מה החוקים שהיו לפני 3,000 שנה, שחקקו אז אותם אנשים שהיו בעולם, האם זה מתאים לדור שלנו? ודאי שלא. הרבה חוקים של פעם השתנו לחלוטין, לא מתאימים בדורנו. זה החוקים של אומות העולם, שהם סותרים את עצמם מיני ובה, מדור לדור, מתקופה לתקופה ומזמן לזמן. תמיד צריך לעשות ועדה לחוקה, לתיקון החוקה. משפטי השם אמת צדקו יחדיו. צודקים כל משפטי השם לאורך כל ההיסטוריה, לאורך כל הדורות. ולמה? כי משפטי השם הם אמת. הם משפט האלוקים. זה צו האלוקי, וכיוון שזה צו האלוקי, לכן משפטי השם הם אמת, ולכן הם צודקים, ולכן הם ישרים, ולכן אין להם שום שינוי ותמורה, ולא משתנה לא לפי הזמן, ולא לפי המציאות, ולא לפי העת, אלא הכל נשאר אותו דבר, ולכן צדקו יחדיו. ביאור נוסף, מובא בספר אבן השואם. אבן השואם, רבי משה יהודה ממינסק. הוא מביא גמרא במסכת סנהדרין. גמרא מדהימה. הגמרא אומרת, בדף צדיק א', שאל אנטונינוס, אנטונינוס היה... קיסר רומא, שאל לרבי, גוף ונשמה יכולים לפתור עצמן מן הדין? כשאדם ייפטר מן העולם, גוף ונשמה יכולים לפתור את עצמם מן הדין. אם יבוא בטענות לגוף של האדם למה חטא, הוא יכול להגיד תירוץ טוב. ואם יבוא בטענות לנשמה למה היא חטאה, היא יכולה לבוא בטענה טובה. כיצד? גוף אומר, נשמה חטא. הגוף יבוא בטענה, שמי שעשה את כל החטאים שלו, זה הנשמה, לא הוא. שהרי מיום שפרשה ממני, הרי אני מוטל כאבן דומם בקבר. הרי מאז שהנשמה עזבה אותי, איפה אני נמצא? בקבר. אני מסתגר בקבר, לא הולך לשום מקום, לא חוטא, לא מדבר לשון הרע, לא מדבר רכילות, לא מסתכל מראות אסורות, לא אוכל שום דבר, לא כשר, לא כשר ולא כשר, שום דבר, אני בתענית כל הזמן, תענית דיבור, תענית אכילה, אני לא זז ולא נע ולא חוטא ולא עושה שום דבר של רע, לא עושה כלום, לא מריע לאף אחד, לא מדבר לשון הרע לאף אחד, אז יוצא שהגוף לא חוטא, מי חטא פה? הנשמה, הנשמה צריכה לתת את הדין, אבל לא הגוף, טוב? וכשבאים לנשמה, רגע, הנשמה, הוא צודק הגוף. תבואי את, מה את אומרת? ונשמה אומרת, גוף חטא,
לא אני אשמה, הגוף הזה חוטא, שהרי מיום שפירשתי ממנו, הרי אני פורחת באוויר כציפור, אני עושה משהו רע? אני כולי קדושה, אני עכשיו פורחת כציפור בא בשמיים, אני לא פוגעת באף אחד, לא חוטאת, ולא עשה שום מעשים, מי שעשה? זה הגוף. אז הנשמה יש לה טענה, וכי עכשיו אני מרשיעה, וכי עכשיו אני חוטאת, אני פורחת כציפור באוויר. ואם באים לגוף, אומר לגוף, אני לא זז ולא נע, אני כגוש בתוך הקבר לא זז ולא עושה שום חטא ואבון. אז כל אחד יכול לפתור את עצמו מן הדין. אמר לרבי, שאלה טובה שאלה אנטינונוס, איך ידונו את האדם? אמר להם, שואל לך משל, למה הדבר דומה? למלך בשר ודם שהיה לו פרדס נאה. והיה בו בחורות נאות, היו לו שם פירות משובחים, כן? והושיב בו שני שומרים, אחד חיגר ואחד סומה. הוא מינה שתי שומרים, אחד חיגר ואחד סומה. למה מינה אחד חיגר ואחד סומה לכאורה זה שומר? תשובה, החיגר אין לו רגליים, אבל הסומה יש לו רגליים, אבל הסומה לא רואה. אז ככה שניהם לא יכולים לקחת לו את הרחצה, מצד אחד שישמרו לו על המקום, מצד שני שלא יוכלו לקטוף לו את הפירות ולקחת לעצמם. לכן שם שומרים כאלה, להסביר למה המלך שם שומרים כאלה, אולי זה ההסבר, שככה אחד לא יכול לזוז, השני לא יכול לראות, ואז אחד משלים את השני, זה מגלה לו וזה רץ, וככה הפירות לא ינזקו, לא מהגנבים ולא מהשומרים. אבל מה קרה? אמר לו, הסחיגר לסומה, תקשיב טוב חביבי, בחורות נאות אני רואה בפרדס, אני יש לי עיניים, אני רואה, יש פה פירות חבל על הזמן, מיוחדים, אבל אני לא יכול לכתוב, כי אני חיגר. בוא והרכיבני, ונביאם לאוכלם. בא הסומה שהיה חזק, רק סומה, הרכיב את החיגר על גבו, וכמובן כתפו מהפירות, ואכלו שניהם יחד. לימים בא בעל הפרדס, הוא רואה איפה הפירות, כל הפירות נקטפו, העצים ריקים ללא פירות. אמר להם, בחורות נאות היכן הן, הרי שמתי אתכם שומרים כאן, איפה כל הפירות שגדלו פה על העצים, למה אינם? אמר לו חיגר, תגיד לי אדוני, אתה חושד בי שאני לקחתי את הפירות? הרי חיגר אני, וכי יש לי רגליים להלך בהן, אני חיגר לא יכול לזוז. הוא פונה לסומה, ומה איתך? אמר לו, כבודו, כלום יש לי עיניים לראות, אני לא רואה כלום. מה עשה אותו מלך? הרכיב חיגר על גבי הסומה. אמר, עכשיו אתם יכולים לכתוב פירות? כן. דן אותם כאחד. אמר, אם כן, אני דן את שתיכם. כשאתם אחד על גבי השני, אתה הסומה מרכיב את החיגר, וככה עשיתם את החטא. ועם זה אתם נותנים את הדין. אף הקדוש ברוך הוא מביא נשמה וזורקה בגוף, ודן אותם כאחד. שנאמר, יקרא אל השמיים מעל ואל הארץ לדין עמו. יקרא אל השמיים מעל, על מה הכוונה? זו הנשמה. ואל הארץ, מה זה הארץ? הדין עמו? זה הגוף. מרכיב את הגוף והנשמה יחד, וכך דן אותם. אז מה ענה רבי לאנטונינוס? אמר לו רבי לאנטונינוס, שהנשמה לא יכולה להיפטר מן הדין בטענה שהיא לא עושה, היא לא אשמה שום דבר, כי הרי מרגע שהיא יצאה מהגוף, היא פורחת באוויר. והגוף לא יכול להיפטר מן העונש בטענה שהנה מרגע שנשמה עזבה אותו, הוא לא זז ולא נע, ונמצא בקבר בטענית דיבור, בטענית אכילה, ולא רואה מראות אסורות, והוא ככה מוטל כאבן של ההופכים. מה עושה בורא עולם? מרכיב את הנשמה עם הגוף ודן אותם כאחד. אומר, לפי זה אומרים המפרשים, זהו אף לבפלא. משפטי השם אמת צדקו יחדיו. נכון שהנשמה לכשל עצמה אי אפשר לתבוע אותה. נכון שהגוף לכשל עצמו אי אפשר לטעון אותו. אבל מתי אפשר לתבוע אותם? כאשר הם נמצאים יחדיו. הנשמה והגוף יחד, ואז דן אותם בורא עולם. משפטי השם אמת צדקו יחדיו. ביאור נפלא של רבי משה בן יהודה ממינסק, על פי הגמרא הזאת מסכת הסנהדרין. ביאור נוסף. יש בתורה חוקים ויש בתורה משפטים. יש מצוות שכליות ויש מצוות שהן חוק וגזרת מלך. למשל, כבד את אביך ואת אמך. האם זה דבר שכלי או דבר שהוא גזרה? שכלי. גם גויים מכבדים הורים. למה? דבר מובן מאליו. זה האבא, זה האמא,
אני צריך לכבד אותם, צריך לאהוב אותם, להעריך אותם, לייקר אותם, כי הם הוריו של האדם. זה נקרא מצווה שכלית. לא תרצח. זה איסור שהוא מתקבל על הדעת. לא לרצוח, לא ליטול נפש של אדם. לא תגנוב. לא להעיד עדות שקר. לכן זה הדרך, כל עשרת הדיברות. אתה מבין כל דבר ודבר, אלה מצוות שנקראות מצוות שכליות. אבל ישנם מצוות שהן ללא תבונה, ללא שכל. השכל שלנו לא מבין אותן. למשל, ניקח דוגמה, פרה אדומה. פרה אדומה, התורה אומרת שבן אדם נטמע בתומעה קשה, שנקרא תומעת מת, נטמע באמת, בשביל לטהר אותו, שיוכל להיכנס לבית המקדש, צריך להביא אפר הפרה. תהיינו פרה אדומה, תמימה, שאם יש בה שתי שערות שחורות, היא פסולה. שתי שערות שחורות, פסולה. מה, מה, מה? ואם יש בה שתי שערות שחורות, מה השתנה בה? הרי זאת הפרה. רק מה? שתי שערות שחורות? לא. צריך שלא יהיה בה שתי שערות שחורות. למה? ככה נגזר. אם יש בה שתי שערות שחורות, מאבדת את מעלתה. פרה אדומה תמימה, שלא יהיה בה אפילו שתי שערות שחורות. לא רק זה, אשר לא עלה עליה עול. אם רחב עליה בן אדם, רחב על הפרה, אפילו שנייה אחת רחב עליה, או נשען עליה, פסולה. אשר לא עלה עליה עול. יתרה מזו, לאחר ששורפים אותה ולוקחים את האפר שלה, והכהן מזה על התמה, אותו כהן הוא טהור, והוא מזה על התמה, והתמה נטהר. ומה קורה לכהן? נטמע. היא מטהרת את התמאים ומטמאה את התאורים. למה? אי אפשר להבין. זה סתירה ממה נפשך מתוך החוק עצמו. אז לכאורה זה נקרא חוק שאין לו שכל, חוק שאין הבנה, אבל זה חוק שהשם גזר. אותו דבר יש גם כן עוד חוקה למשל, שנקראת שעת נז. שעת נז, שעת נז זה צמר ופשתים יחדיו. אסור ללבוש בגד מורכב מצמר ופשתים. זה סתם לדעת את ההלכה הזו, הרבה לא יודעים ממנה, וקונים חליפות מאיטליה, או קונים חליפות מהונגריה או מפולין, כל מיני בגדים, ולובשים אותם וחושבים שהכל בסדר. קנינו בגדים, הכל טוב. רבותיי, יכולים לעבור איסורים ואיסור יום-יום. יום-יום, אם אדם קונה בגדים ממקומות שלא אינם מפוקחים, שלא נבדקו הבגדים שנעשו שם, או מטורקיה, או מכל מיני מקומות שמגיעים בגדים, אם אין הזה פיקוח על שעת נז, אדם יכול לעבור איסור בכל יום שהוא שם את הבגד עליו. כן, אם זה חולצה, אם זה מכנסה, אם זה חליפה, אם זה ג'קט, או אישה, סמלה שלובשת, או ג'קט שלובשת, עוברים איסור של צמר ופשתים. ברגע שיש גם צמר וגם פשתים יחדיו, תפרו את הבגד מזה, הרי אתה נמצא באיסור לב. הגמרא אומרת, כן, שברגע שאדם לבוש בצמר ופשתים יחדיו, ברגע שנודע לו שהוא לבוש בצמר ופשתים, אין עצה ואין תבונה נגד השם. צריך להוריד את הבגד מיידית, כן? אפילו שיש לו ביזיונות, אנשים רואים אותו, אין מה לעשות. זה איסור תורה. אפילו דקה לא תוכל להישאר עם זה. אפילו ללכת רגע לאיזה מקום שתוכל להתחבות. לא, אפילו שזה שפו כבוד האדם. אין, תוריד מעליך את הבגד הזה שיש עליך בו שעת נז. אז מה עושים אם אתה בכל זאת קונה בגד מחוץ לארץ, או קונה בגד מאיזה חנות שמצא חן בעיניך, או סמלה של אישה, או חליפה של גבר, לא משנה מה, יש מעבדות. יש מעבדות שבודקות את הבגד, פותחות, פורמות, חלק מסוים, בודקים היטב היטב לראות ממה מורכב הבגד הזה, ואז אתה מקבל אישור שהבגד ללא חשש שעת נז. מי שקונה בבני ברק, בחנויות המוכרות בבני ברק, אז שם יש את הפתק שאומר שהבגד הזה נבדק משעת נז. אז לא סתם לקנות בגדים. אז כל מי שחזר בתשובה, מי שהתקרב לתורה, והוא לא שמע מזה, הנה, אתם שומעים? עכשיו, זו הלכה מיוחדת שלמדנו שיש איסור שעת נז, והאדם צריך לבדוק את הבגדים שהוא קונה, אם הוא קנה אותם באיזה מקום שאין לזה פיקוח ואין לזה בדיקה שהדבר הזה לא נעשה בו שעת נז, אז יש מעבדות בבני ברק, תבדקו, אתם תראו שיש הרבה מעבדות כאלה, שאתה מביא את הבדק ואת הבגד בסכום סמלי, לא סכום יקר, הם בודקים לך את הבגד ואומרים לך בדיוק אם יש בזה שעת נז או אין בו שעת נז. אז אם, תגיד לי, אבל מה הסיבה של איסור שעת נז? אז מה יש עם צמר ופשתים יחדיו? למה זה אסור? לא כל מה שאתה חושב שזה, אתה לא מבין, זה לא אומר שזה לא נכון. כמו שמשפטי השם, אמת, משפטי, משפט, לא חוק, משפטי השם, כגון למשל, כבד את אביך ואת אמך, כגון לא תגנוב, לא תרצח, משפטי השם אמת, אז תאי לך גם החוקים הם אמת, צדקו יחדיו, אותו דבר. אין הבדל בין החוק לבין משפט. בורא עולם יראה לך שיש משפטים שאתה כן מבין, אבל בדברים אחרים שלא גילה לך את הסוד שלהם, ולא לא גילה לך את הטעם שלהם, אז אל תאמר, לא יודע מה הטעם, כנראה דברים הם לא שכליים, דברים לא מובנים, דברים שאני לא, שאין בהם אמת חס ושלום. לא. אלא משפטי השם אמת צדקו יחדיו, הכל צודק. כמו שמשפטי השם אמת, כמו שהשם יתברך גילה לך
את האמת ואת הסיבות של משפטי השם, של המשפטים שהם מובנים והם שכליים, דע לך, גם החוקים שאין בהם טעם, צדקו. למה? יחדיו. כי הם אותו דבר, נאמרו מפי הגבורה, כשם שהמשפטים נאמרו מפיו של בורא עולם, כך גם החוקים נאמרו מפי בורא עולם. וכשם שמשפטי השם נאמרו מפי בורא עולם, ולכולם יש היגיון ולכל יש סברה, גם לחוקים שלא נתפרשה תורתם ולא נתפרשה הסיבה, גם להם הטעם הוא אותו טעם שיש, אותה סיבה מוצדקת כמו שיש גם כן למשפטים. כי מי שאמר את החוקים, הוא גם אמר את המשפטים. כפי שהוא אמר במשפטים, סיבות ודברים מובנים לך, יהיה לך, תנוח דעתך, גם על החוקים יש את הסיבה ואת הטעם. זה שאתה לא יודע, זה לא תמיד בורא עולם מגלה לאדם את הסודות של כל טעמי המצוות, למה כך ולמה אחרת. אבל משפטי השם אמת וצדקו, ויצדקו יחדיו הכל, בין החוקים ובין המשפטים. ואנחנו צריכים תמיד לקיים את מצוות השם מתוך ידיעה ומתוך הכרה שהכל זה האמת הברורה. וזה בגלל שהכל נאמר, מפי בורא עולם. פירוש נוסף, משפטי השם צדקו יחדיו. ישנה שאלה גדולה, שמטרידה והטרידה הרבה מאוד את האנשים לאורך כל ההיסטוריה. למה צדיק ורע לו, ורשע וטוב לו? איך זה שרואים בעולם הרבה פעמים צדיקים שעוברים איסורים? אנשים צדיקים, יראי אלוקים, מקיימים תורה ומצוות, והם סובלים מסורים, עוברים קשיים, עוברים בעיות. מאידך גיסא, רואים רשעים שעושים חללים שבתות ועושים כל עבירות שבתורה, ומצד שני טוב להם. יש להם מכוניות, יש להם וילות, יש להם בתים, יש להם כל טוב שבעולם, וטוב להם. והרבה פעמים בן אדם שואל, למה צדיק זה רע לו? למה רשע? וטוב לו. האמת, בשביל לקבל תשובה על כך, צריך ללמוד את ספר איוב. תלמד את ספר איוב, אתה תוכל להבין תשובה נפלאה. כי כל הבסיס של ספר איוב זה השאלה הזאת, למה צדיק ורע לו, למה רשע וטוב לו, ומי שמעמיק בו ורואה עד סופו, מבין את התשובה הגדולה שנאמרה שם. אני פה רוצה לומר את התשובה המפורסמת והידועה לשאלה הגדולה הזו. אני אקדים קצת הקדמה את דברי הרב דסלר זצ"ל. כתוב, טובה שעה אחת שקורת רוח בעולם הבא, מכל חיי העולם הזה. מסביר הרב דסלר, מה פירוש טובה שעה אחת שקורת רוח בעולם הבא, מכל חיי העולם הזה? מה פירוש? ומה טובה שעה אחת שקורת רוח בעולם הבא, מכל החיים שיש בעולם הזה? אומר, ניקח לדוגמה. אדם, נפריד ממנו את כל הצער שהיה לו, את כל האיסורים שהוא עבר. נפריד ממנו, נוציא ממנו את כל האיסורים. נשאיר לו רק את ההנאות שחווה בחייו מיום שנברא העולם ועד אותו זמן. אומר הרב דסלר, תתארו לעצמכם, תדמיינו, איך מרגיש אותו אדם באותו הרגע, שלקחו ממנו את כל הצרות ואת כל הבעיות, והוא מרגיש, רק השאירו לו רק את ההנאות. אי אפשר לתאר את ההנאה הצרופה הזו. אומר, תדמיין לעצמך, לקחת את כל תושבי ארץ ישראל, לקחת להם את כל הצרות, ותיקח מהם רק את ההנאות שלהם, ותשפוך על אותו אדם במנה קדושה. איך הוא ירגיש? מרחף. אי אפשר לתאר כל ההנאות של כולם. תתאר לעצמך כל בני האדם בכדור הארץ. כמה מיליארדים, 7 מיליארד, 8 מיליארד. כל כך הרבה מיליארדים יש בעולם. תיקח מהם רק את ההנאות שחוו בחייהם. כן? של כל ה8 מיליארד בני האדם האלה, קח מהם את כל ההנאה, ותשפוך את זה על אדם אחד. אפשר לדמיין את ההנאה שלו? ממשיך הרב דסלר ואומר, לא רק את כל אלה החיים בעולם הזה, כל אלה שחיו מאדם הראשון, עד ימינו, מיליארדים, מיליארדים, מיליארדים של בני אדם, שחיו מבריאת העולם ועד היום, ניקח לכולם רק את ההנאות שלהם, ונשפוך את זה בבת אחת על אדם אחד. אי אפשר לתאר מושג של הנאה, איך הוא נהנה אותו אדם. הרי זה דבר שהוא מופקע מבינתנו. אומר הרב דסלר, ההנאה של חיי העולם הבא, טובה שעה אחת שקורת רוח בעולם הבא, מכל ההנאות של כל אלה שחיו וחיים בעולם הזה. אם תיקח את כל ההנאות של כל בני האדם שחיו וחיים עכשיו, ותשפיע את זה על בן אדם אחד, זה לא יהיה שווה שעה אחת שקורת רוח בעולם האמת. אתם יודעים מה זה נקרא השכר הנצחי האינסופי? אם אדם מקיים מצוות תפילין, איזה שכר הוא מקבל בעולם האמת, איזה הנאה יכול, הנשמה שלו תתעדן בטוב הצפון לצדיקים. ואדם
לא יכול לקלוט ולהבין ערך של מעלה, של מצווה אחת. מצווה אחת, תפילין, שבת, כשרות, התמודדות של ניסיון ועמד בו, איזה שכר אינסופי הוא מקבל. ולכן מובן היטב, אומר הרב דסלר, למה שכר מצווה והיעל מלאקה? למה אין שכר מצוות בעולם הזה? אין. למה השם לא נותן שכר על המצוות? הרי כתוב, היום לעשותם, ומחר לקבל שכרן. בעולם הבא לקבל שכרן. אין שכר על המצוות בעולם הזה. שאלת שאלה מדוע? תשובה. לא שהקדוש ברוך הוא לא משלם שכר בעולם הזה, כי הוא לא רוצה לשלם. התשובה היא, אין במה לשלם. נאמן הקדוש ברוך הוא לשלם שכר לאדם. רק אין במה לשלם, אין כסף לשלם, אין במה. מה תיתן לאדם על מצווה שהוא עושה? הרי כל ההנאות של כל חיי העולם הבא, שחיי העולם הזה, לא שווה שעה אחת שכוח רוח בעולם הבא. ומצווה זה שכר אינסופי בעולם הנצח. במה תוכל לשלם לו? באיזה מטבעות אתה יכול לשלם לו? לכן שכר מצווה בעל מלאקה, כי אין במה לשלם, אין במה לשלם. לפי זה מובן היטב היטב מה העניין של רשע וטוב לו. צדיק ורע לו. אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא. והעולם הזה זה עולם כזה זמני, עולם חולף. כולנו, כל אלה בני 60, בני 70, שיסתכלו במראה, יסתכלו על הפנים שלהם, פתאום הקוני הלבן, קמטים במצח. אם כל אחד מאיתנו יסגור את העיניים, מה הוא יזכור? תזכרו את הגן. תזכרו את הגננת שלכם. כל אחד יזכור, איך שהוא היה עדיין קטן צ'יק, משחק שם עם ג'ולות, משחק במחבואים, משחק תופסת. כולנו זוכרים, נכון? היינו פעם קטנים. והיום מה? זהו, כבר כל... איך אומרים, בגיל 60-70, המקום שמבקרים בו הכי הרבה זה קופת חולים. כל פעם לרופא, או משעמם, או לא יודע מתוך מה הולכים, בדיקה כזאת, בדיקה כזאת, בדיקה כזאת, כל היום הולכים לרופא וחוזר. למה כבר זהו, מתקרבים כבר לקראת התחנה הסופית. מה זה החיים של האדם? כצל חולף, כצילו של אוף הפורח, כצילו של אוף הפורח. איך אומרים, יום המוות מיום מבלתו. מתי מתחיל יום המוות מיום מבלדו. איך שהוא נולד, גם מתחיל מוות. השעון מתחיל תקתק. לא רק בגיל זקנה מתחיל המוות. יום המוות, אומר שלמה המלך, מיום מבלתו. מיום מבלדו, איך שנולד הבן אדם, מתחיל המוות. השעון חול מתחיל לזרום. החיים של האדם הולכים וזורמים ונאבדים. החיים שלנו קצרים. אז ממילא, אם החיים שלנו קצרים, אז העולם הזה זה עולם חולף. העולם הבא זה עולם הנצח. זה נצח אינסופי, נצח נצחים אינסופי. ממילא. אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא. אין דבר כזה. כל אדם חוטא או בלשון הרע, או חוטא בדבר זה או בדבר אחר, בשוגג או במזיד, לפעמים הוא חוטא, אפילו שהוא צדיק. מה לעשות? אפילו משה רבנו, נכון? הוא חטא בחטא מריבה. דוד המלך וכו'. אומר, אין, כל האומר דוד חטא, אינו אלא טועה, אבל בדרגה שלו היא בחינת חטא. וכן זה הדרך, אנחנו מצאינו הרבה גדולים שכולם קיבלו איזושהי עבירה מסוימת שחטאו. אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא. ולכן משה רבנו נענש. נענש ולא נכנס לארץ הקודש, לא נכנס לארץ ישראל, אהרון הכהן לא נכנס לארץ ישראל. למה? קיבלו את העונש. הרי הוא צדיק, אולי נעשה לו פרוטקציה, אולי נוותר לו. אין דבר כזה. בשביל לקבל את האין סוף בשמיים, בורא עולם מזכך אותנו כאן בעולם הזה. בגלל שהאדם צדיק, ובורא עולם רוצה לתת לו את הנצח האין סופי, בשלמות, העולם הזה זה עולם הזיכוך, עולם הטהרה, זה עולם זמני, עולם רגעי, עולם קטנצ'יק. אז עושים פה ניתוחים. פה העולם הזה זה בית חולים. כאן זה בית חולים. זה מתקנים את האדם, מנתחים אותו, מסדרים אותו. כל אחד לפי משהו, במשהו פגם, מטפלים בו. בכדי שבעולם הבא יבוא בריא ושלם. אבל רשע. רשע בורא עולם לא רוצה אותו בעולם האמת. רשע, אכזרי. בורא עולם לא רוצה אותו. זה לא צריך לקבל שכר בעולם האמת. אבל מה לעשות? אין רשע בעולם שלא עשה מצווה. שלא כיבד את ההורים, שלא נתן צדקה למישהו. אז מה, בזכות זה שיקבל עולם הבא? מה עושה בורא עולם? הוא משלם לשונאיו אל פניו לאבידו. לאבידו מאיפה? מעולם ההוא. נותן לו שכר פה. כך וילה, תשחה, תצלול, אין בעיה. כך גם מכונית, כך גם בית. כך עולם הזה בשבילך. קבל שכר בעולם הזה. הוא משלם לשונאיו אל פניו. כך לאבידו. לאבידו מאותו עולם. לכן רשע מקבל עולם הזה. בשביל מה? בשביל שיקבל את שכרו. אבל צדיק, בגלל שהצדיק הזה אמור לזכות בנצח, הרבה פעמים איסורים באים בשביל לחפר על אותם עוונות שהוא עשה, בשביל שלא ייכנס למצב שיאבד חלקו בחיי הנצח, בחיים האינסופיים. לכן משפטי השם אמת, מתי צדקו? צדקו יחדיו. רק מתי שאתה רואה את שתי העולמות,
את העולם הזה עם העולם הבא. אתה רואה את שתי העולמות. אבל אם אתה רק רואה את העולם הזה, ואתה מסתכל רק על העולם הזה, אתה לא מבין כלום. אבל רק אם אתה רואה משפטי השם צדקו יחדיו, עולם הזה עם העולם הבא ביחד, שאתה מחבר את שתי העולמות, ואתה מבין שכל התיקון שלו בא, זה בשביל לתקן אותו בעולם האמת, שבעולם האמת הוא יקבץ שכרו האינסופי, אז אתה תבין כמה צדקו. גם האיסורים שבאו על הצדיק, זה הכל נעשה לטובתו. אז מתי אנחנו נראה שמשפטי השם אמת צדקו יחדיו? מתי שאתה לא תסתכל על העולם הזה כעולם הזה לבד. תבין שיש עולם הזה ויש עולם הבא. ורק מתי שאתה, אדם יגיע לעולם האמת, יראה את האמת בכל מעשיו של ברי עולם שנעשו איתו. אני אביא איזה משל, שבזה אנחנו ככה נסכם את העניין של השיעור הנפלא והמתוק הזה שלמדנו היום. ישנו משל שמביא החפץ חיים לאדם כפרי, שהכפרי הזה היה מוכר שקי קמח, היה מטעין עגלה מלאה שקי קמח, מביא את זה ליהודי הסוחר ומוכר לו שקים. אבל מה לעשות שהכפרי הזה, הגוי, עם הארץ, לא יודע לקרוא כתוב, לא יודע לקרוא מספרים, לא יודע שום דבר. עכשיו, איך נעשה חשבון, כמה שקים הורידו? אז לוקחים קופה, ועל כל שק ששווה, נגיד, 100 רובל, שמים רובל אחד בקופה. וכשמורידים את כל השקים, סופרים כמה רובלים, על כל רובל נותנים 100 רובל. נכון? יפה. אז הגוי מוריד שק, היהודי שם רובל. עוד שק, עוד רובל. וכל רובל שווה 100 רובל. עושים אחר כך סופרים את הרובל, יודעים כמה מאות רובל הוא צריך לקבל הגוי עבור עסקים שהוריד. והנה הרובלים מצטברים בקופה, והעסקים יורדים ויורדים עד שנהיה קופה מלאה רובלים. והיהודי היה צריך רגע לצאת, ביקש מהגוי מחילה, אני הולך רגע החוצה, והוא ראה הגוי את הרובלים האלה בצלחת, הוא לא יכול להתאפק, יש פה כסף עומד, יכול לגנוב, וכן, מיד לקח חופן של רובלים, שם בכיס שלו, בלי שהיהודי ירגיש, חזר היהודי. טוב, ממשיך הגוי להוריד שקים, שמים רובלים, לאחר מכן ספרו את הרובלים, שילם לו לגוי. והגוי מבסוט, שמח. מה עשה? גנב את היהודי. אבל היהודי שם אמר, חבל שלא לקח יותר רובלים. על כל רובל שהוא לקח, הוא הפסיד, כנראה, על כל רובל אחד, במקום רובל, 100 רובל. זה הרבה פעמים בן אדם לא חושב שהוא מקבל שכר בעולם הזה שירוויח משהו, כן? ירוויח, ירוויח רובל. אבל אתה לא יודע על הרובל הזה שירווחת בעולם הזה, איזה נצח הפסדת. איזה נצח נצחים הפסיד אדם בעולם האמת. הרבה פעמים אנשים חושבים, רשעים, טוב לי, אני נהנה מהעולם הזה, אני מקבל שכר בעולם הזה. דע לך, אתה אוכל את העולם הבא שלך. אם אתה נהנה מהעולם הזה כאשר אתה לא שומר תורה ומצוות, כאשר אתה לא מקיים את מצוותיו ועושה חטאים ועוונות, אתה מקבל את העולם הזה, דע לך, עולמך אתה אוכל. את העולם שלך אתה אוכל. אז אל תתחיל להרגיש טוב ותשב על הקורסה שלך בהנאה ותגיד, יפה מאוד, אני נלחם בתורה, נלחם בעובדי השם, נלחם בשומרי מצוות, והנה תראה איזה גן עדן יש לי. אתה אוכל את העולם הבא שלך. השכר שלך בעולם הבא, על מצווה כזו או אחרת שקיימת, אתה קיבלת אותה בעולם הזה. אבל אשרי מי ששמח בחלקו, גם אם יש איסורים, גם אם יש קשיים, תדע לך, צדיק, הקדוש ברוך הוא משלם את שכרך במושלם. והרבה פעמים האיסורים שבאים על האדם בעולם הזה, הם באים רק לחפר ולטהר את האדם, בכדי שנשמתו תהיה ככה בשלמות, בצורה מזוככת, תגיע לעולם האמת. אז לא תמיד מי שגונב את הרובלים חושב שהוא מרוויח. הרבה פעמים, בדרך כלל, מי שגונב את הרובלים, הוא מפסיד כנגדם מאות רובלים. מאות ואלפי רובלים, שזה השכר הנצחי האינסופי. אז אם כן, זו התשובה. משפטי השם אמת, מתי תדע שהם צדקו? מתי שהם יחדיו. בעולם הזה ובעולם האמת. ברגע שאתה תראה את הכל בעולם הנצח, אז אתה תבין למה היסורים שבאו לכאן, הכל היה בשלמות ובצדק נכון. פירוש נוסף. משפטי השם אמת צדקו יחדיו. הביאור הזה מפרש את הסמיכות של שתי הפסוקים. הרי זה מופיע בפסוק אחד. זה מתחיל הפסוק י. יראת השם טהורה עומדת לעד. משפטי השם אמת צדקו יחדיו. אבל לומר כך. מתי משפטי השם אמת? הרבה פעמים בן אדם לומד תורה. אבל בלי יראת שמיים. אתם יודעים, יש כאלה עושים בגרויות וללמוד תורה. תלמוד.
לומדים תלמוד בבלי באוניברסיטה, ובשביל להוציא תואר, בשביל להוציא תואר, בשביל לבחן על זה בבגרות, אבל ממש ללא יראת שמיים. אז מה, אז היא משפטי השם אמת, וכי במקרה הזה משפטי השם הם צודקים? אומר הפסוק לא. בכדי שהתורה תהיה תורת אמת, משפטי השם אמת, מתי הם צדקו? רק אם הם יחדיו. יחד עם יראת השם תאורה עומדת לעד. אם תשלב יראת שמיים עם התורה, אז כשיש יראת שמיים, מתוך יראת שמיים נלמד את התורה, אז באופן כזה, כן, צדקו יחדיו. אי אפשר להפריד בין חוכמת התורה לבין יראת שמיים. ישנם הרבה לומדי תורה. עולם הישיבות מלא, ברוך השם, בן פורת יוסף. הרבה בחורים שישבים ולומדים תורה. אבל צריכים לדעת, בשביל לזכות לתורת אמת, בכדי לזכות למשפטי השם אמת, זה רק אם יש את יראת שמיים תורה. אם יש יראת שמיים תורה אמיתית שעומדת לעד, יראת שמיים חקוקה בלבך, אז אתה תראה כמה משפטי השם אמת. כלומר, הצדקו, המשפטי השם הם אמת, והם צודקים, ודבריך דוברי אמת, זה רק שהם יחדיו. יחדיו, יראת שמיים עם התורה. אין הפרדה בין יראת שמיים לתורה. אין מושג להיות תלמיד חכם ולא ירא שמיים. אלא התורה ויראת שמיים הולכות בד בבד. ולכן, תלמיד חכם, המהות שלו זה שילוב של שני הדברים יחד. יראת שמיים ותורה. יראת שמיים ומידות טובות. אי אפשר חס ושלום לראות תלמיד חכם שמצד אחד נוהג במנהגים שלא ראויים לתלמיד חכם. אבל פשוט מלא וגדוש בחוכמה וידע. אבל אם אין יראת שמיים, אם אתה לא רואה את יראת שמיים שחקוקה בליבו, תרחק משם. לכן אמר, אם דומה רבך למלאך השם, בקש תורה מפיו. וכן ראיתי פעם מלאך השם, איך אני יכול לדעת אם דומה רבך למלאך השם? שאלה ששואלים כולם, לפי הביאור הזה אף לבפלא. אתה לא יכול לקבל תורה מאדם שאתה לא רואה בו הנהגה של מלאך השם. מלאך השם עושה ציוויו של בורא עולם, ללא התחכמויות, ללא פשרות. אם הרב שלך, אתה רואה אצלו שהוא מקפיד בכל התורה כולה, אין אצלו מצב שאתה אומר, הוא עשה עבירה, עשה חטא, זה ככה צריך להיות. אין דבר כזה, יש תורה. אין מושג שלאדם שהוא תלמיד חכם, מותר לו לעבור על העבירות שכתובות בתורה. תגיד שזה בסדר גמור. אין דבר כזה. כמו שאתה מחויב במצוות השם, מה שמותר ואסור, גם מי שלא יהיה מותר ואסור. אז אם דומה רבך למהלך השם, שאתה רואה אותו מדקדק ומקפיד בכל מצוות השם, קלה כבחמורה, אז ממילא ברור שהתורה שיוצאת ממנו, משפטי השם, אמת, אמת. ורק אם צדקו יחדיו. הם צדקו רק מתי שזה יחדיו. שהיראת שמיים והתורה נמצאת יחד. אז אתה תחפש דמות של רב, שתהיה הרבה שלך, שאתה תראה שהיראת שמיים בוערת בליבו, שהיראת שמיים בוערת בנפשו, שאכפת לו ממצוות השם, שמדגדג קלה כבחמורה, רק אחד כזה שהוא דומה למלאך השם, תבקש תורה מפיו. כי רק אז תוכל לראות שמשפטי השם אצלו הם אמת. הסיעתא דשמיא יש בציוויו, הסיעתא דשמיא יש בפסקיו. לכן כתוב אצל דוד המלך, שהוא זכה שכל מה שהיה אומר, היה אומר הלכה, אליבא דלחתא. היה אומר, הכל אליבא דלחתא. איך הוא זכה לזה? זכה בגלל שהיה לו סייעתא דשמיא. כי דוד המלך היה ירא שמיים. הוא לא יכול לחבר תהילים. כל התהילים כולו זה השתפכות הנפש. תראו כמה אנחנו מלמדים רק על הפסוקים שחיבר דוד המלך. כל התהילים זה דביקות בשם. כל התהילים זה יראת שמיים. דוד המלך שחט את היצר הרע שלו. כתוב, ליבי חלל בקרבי. אז דוד המלך, ליבי חלל בקרבי, שחט את היצר הרע. זכה להגיע לצדקות כזאת. זכה דוד המלך שכל אשר הוא עושה, השם מסכים איתו. כן, הלכה כמותו, כמו דוד המלך. אף על פי שהיו עוד גדולים, עוד חכמים, אבל דוד המלך היה לו את הסיעתא דשמיא, שמשפטי השם אמת. אמת. ולמה? בגלל יראת שמיים שלו. צדקו יחדיו. כן? זה דבר שהוא המיוחד שיש במי שזוכה ליראת שמיים. היראת שמיים זה החלק השני המשלים של החוכמה. לכן אומר הפסוק, ראשית חוכמה, יראת השם. המסילת ישרים מסביר מה זה ראשית חוכמה יראת השם, שיש כאלה חושבים שלהיות יראי שמיים זה דבר פשוט. להיות תלמיד חכם, צריך להיות חשוב, להיות שנון, להיות פיקח, להיות נבון, אבל להיות יראי שמיים, כל עם הארץ יכול להיות יראי שמיים, כל אחד יראי שמיים וזהו. אומר, אל תזלזל ביראת שמיים. הוא אומר, יראת שמיים זה החוכמה הגדולה ביותר. אדם שירא שמיים באמת, זה ראשית חוכמה. מה פירוש ראשית חוכמה? השפיץ של החוכמה, קצה החוכמה, הפסגה של החוכמה, זה יראת שמיים.
כלומר, להיות ירא שמיים זה לא דבר פשוט. איזה ניסיונות אנשים עוברים. אז אל תגיד, להיות ירא שמיים זה דבר פשוט. אבל תתפעל מה ירא שמיים. יותר מהחכמים, יותר מהמלומדים. כי להיות ירא שמיים זה החכם הגדול ביותר. כי חכם בגמרא, חכם בתורה זה דבר נפלא. זה חוכמה אדירה. אבל השפיץ של החוכמה זה יראת שמיים. כך אומר הרמח"ל במסילת ישרים. ראשית חוכמה, השפיץ של החוכמה יראת שמיים. אבל אפשר לומר עוד פירוש נוסף בראשית חוכמה. לפני החוכמה צריך לבוא יראת שמיים. יראת שמיים זה הבסיס לחוכמה. אתה לא תוכל לקבל חוכמת השם. לא תוכל שהנשמה תאיר את לבך אם אין לך יראת השם. יראת השם זה הבסיס, זה הכלי, בכדי שתוכל לזכות לתורה ולחוכמה. עוד פירוש נוסף. משפטי השם אמת צדקו יחדיו. יש הבדל בין משפט הגויים לבין משפטם של ישראל, משפט התורה. ותראו איזה פירוש נפלא עד מאוד, אומרים כאן המפרשים. הרי כתוב שנגזר על האדם בראש השנה, כמה הוא ירוויח באותה שנה, כמה יפסיד, כמה ירוויח. מזונותיו של האדם קצובים לו, מראשית השנה עד אחרית השנה. הכל מתי? בראש השנה. בראש השנה גוזרים, לכן בראש השנה צריך לדעת להתפלל טוב. הרבה אנשים מחפשים פרנסה, רוצים קצת להרוויח, מחפשים כל מיני עצות איך להגדיל את הפרנסה של הבית. אבל הרבה אנשים לא מבינים ולא יודעים שהמפתח של הפרנסה נמצא ביום ראש השנה. כשהולכים בראש השנה לבית הכנסת, והספרים נפתחים, כולל ספרי פרנסה של האדם, כן? בספר חיים, ברכה ושלום, פרנסה טובה. בורא עולם פותח ספר של פרנסה. אתה רוצה לזכות לפרנסה טובה שתוכל ללמוד תורה בישוב הדעת, שתוכל לפרנס את משפחתך וילדיך, בראש השנה תבכה, תתחנן, תכין את עצמך לקראת ראש השנה. תראו לכם, תמוז כבר בפתח. אתם יודעים מה זה ראשי תיבות תמוז? ראשי תיבות תמוז, זמן תשובה ממשמש ובא. אלול זה אלול. אב מה זה אב? אלול בא. שימו לב, תמוז. זמן תשובה ממשמש ובא, אב אלול בא, ואלו זה אלו כבר ראש השנה. אנחנו כבר נקראים עכשיו בשלושה חודשים שלפני אלו, כבר מעכשיו צריך להתכונן. כבר מעכשיו צריך להתעורר לקראת הימים שאנחנו נאמר, בן אדם עליך נרדם כומכירה בתחנונים. אז אם אדם רוצה פרנסה, זה בראש השנה, כי אז זה נגזר. עכשיו, אם ככה, כשאתה בא לבית הדין, ויש לך דין ודברים עם פלוני, אתה תובע אותו 100,000 שקל, והוא נתבע ב-100,000 שקל. אז אם זה דין תורה, ובדין תורה פסקו לך שאתה מקבל 100,000 שקל, ככה נפסק בדין תורה, אז משפטי השם אמת צדקו יחדיו. עם מה שנגזר בשמיים, שנגזר עליך בראש השנה, שאתה אמור להרוויח כך וכך, אז מה שנגזר עכשיו בדין תורה, זה תואם את מה שנגזר בשמיים מראשית השנה. משפטי השם אמת, בגלל שהם אמת, צדקו יחדיו. זה צודק, הדין המקומי בעולם הזה, יחד עם הדין השמימי, לא סותר. אבל אם אתה הולך לפי ספר החוקים של הגויים, אז הרבה פעמים אתה נגזר עליך כאן גזרה, שאתה אמור לקבל כסף שלא לפי מה שנגזר עליך בראש השנה, אז זה לא צודק יחדיו, בשמיים גזרו עליך דבר מסוים, פה נגזר עליך משהו אחר, הכסף הזה שקיבלת אין בו ברכה. כשם שבא, כך ילך ממך בשנייה אחת, ברגע אחד, פתאום האגזוז הלך באוטו, למה? לא יודע מה, אתה בא הביתה, הצנרת התפוצצה, אתה הולך לישון, כאן בבוקר קיבלת דוח מס הכנסה, צריך להחזיר החזרים, מקזיזים לך כל מה שלקחת שלא כדין. למה? כי זה לא בא על פי משפטי התורה. משפטי השם אמת. אמת. לכן, זה לא, אל תחשבו שזה הכל, הברכת השם זה לפי התלוש שכר. הרבה אנשים יכולים להרוויח 30,000 שקל, 40,000 שקל. אבל מה קורה? לא עלינו ולא עליכם. מקבלים את הכסף, נכנס לחשבון, אבל יש להם פתאום הוצאות. פתאום נכנס עליהם איזה תיקון, פתאום צריכים, האוטו הושבת, פתאום לא עלינו, יש בעיה. האישה פתאום באה בקופת חולים. אומרים לה, הרופא שצריך לעשות השתלת שיניים, כל הפה. וכמה זה עולה? עולה 70,000, 80,000. אתה לא מבין מאיפה באים עליך כל הגזרות, מימין ומשמאל. ואתה צריך לשלם. בורא עולם עושה איתך קיזוזים. אל תחשוב שאתה תרוויח מעבר למה שנגזר בראש השנה. אם נגזר בראש השנה X ואתה רווחת יותר מדי, יש ניקוי מס במקור. אתה מתקזז עם מורה עולם בצורה מסודרת, עד ראש השנה הכל יוחזר. לכן, אם אתה הולך למשפט התורה, מה שקיבלת, על פי דין.
משפטי השם אמת וצדקו יחדיו, עם מה שנגזר גם בשמיים, עם מה שנקצב לך מראשית השנה, זה צודק, זה עם זה, כך נגזר. אבל אם אתה לא הולך לפי משפטי התורה, משפטי הגויים לא תמיד צדקו יחדיו, משפט הגוי יכול לפסוק לך שאתה מגיע לך, כאשר בשמיים לא גזרו כזה, כך עליך. ואז כל מה שלקחת אין ברכה, והכל הולך לאבדון. לכן צריך לדעת לשמור על משפטי השם. אשרי מי שזוכה, שמנהל את ענניו לפי דעת תורה. ואם יש לך דין ודברים, זה לגיטימי שיש לך דין ודברים בבן אדם. גש לבית דין. יש הרבה בתי דינים לדיני ממונות שפוסקים ומגשרים בין בן האדם ופוסקים דין על פי דעת תורה. ואז אתה רגוע וישנת והערבה שנתך עליך, כי אתה הלכת על פי דעת תורה. משפטי השם אמת צדקו יחדיו. ברוך השם, הבאנו כאן ככה מגוון של רעיונות, מגוון של פירושים על הפסוק הנפלא הזה, משפטי השם אמת צדקו יחדיו, שמזכה אותנו, שנוכל לראות את היופי ואת האמת הצרופה שיש במשפטיו, לזכות לעסוק בתורה, להתקדש בקדושת התורה, ולזכות לראות את האור הגדול שלה, שהושפע עלינו מאורה לברכה ולבריאות ולנחת, אמן, כן יהי רצון.